אז מה קורה חברים? פה ינון איתמר, ואנחנו בעונה שנייה של השרת החדש. זה אומר שאני אכתוב לכם את ה-IP בתיאור. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל לבנות. וואי חברים, נראה לי זה הולך להיות עונה יותר מטורפת. זה הולך להיות העונה הכי מטורפת, הכל הולך להיות מטורף. אל תשאלו מה קרה אחרי זה. פשוט הטיל התפוצץ ונוצרנו פה. כן, זה היה בשרת ונאלצנו לפתוח עונה חדשה. היה תוכניות אחרות, אבל זה מה שקרה. וזה הולכת להיות עונה הרבה יותר מטורפת. מקווים, והיא כבר מוכנה. וואלה. יאללה, אז בואו נתחיל לחצוב ציר. בדיוק אמרתי. תדעו, הפעם יהיו איתנו בשרת 10 אנשים, וגם חלק מהצופים, גם אתם תוכלו לפתח טופס קבלה, אתם תכתבו את הפרטים שלכם ואנחנו נראה. לא צריך פרטים, איזה פרטים? מותר לכם להיכנס חופשי? לא, רק כדי שנדע מי אתם. כן, הקיצר. בתיאור יהיה לכם גם טופס קבלה. את כולם אנחנו מקבלים, גם אם זה יהיה 200 איש אנחנו מקבלים. תשלח לי את הטופס קבלה? כן. וואי חברים, היום זה מזל. יש פה מנהרה. יש לך מנהרה? לא, זה מנהרה סתם. אם אתה רוצה תשתגע. בקרוב אנחנו צריכים שיהיה לנו ראשות ממשלה, כי אנחנו לא נשרוד ככה. חייב שיהיה ראש ממשלה. אם אתה רוצה תשתגר עליי, כי מצאתי מערה טובה. אבל כן, אבל אין לי עדיין כלום. אין בעיה כלום? בעיה. תיגע בי. תגיד, אח לך לאוכל? יש לך אוכל? אוכל? לא, אין לי אוכל אחי. הלוואי שהיה. אתה יודע שאתה יכול למות בכל רגע. פשוט אני רק צריך... כי אנחנו נוצרנו בג'ונגל, בג'ונגל אין כל כך הרבה. הנה, יאללה, קיבלתי גילה מעבר. לכבוד לך. אבל יש פה אבטיחים, זה מה שחשוב, אבטיחים. כן, אבטיחים, אבל אני לא מוצא מלא אבטיחים. צודק, הג'ונגל הזה פגו. אני עדיין לא בונה מאבן. מה קרה? עכשיו אני אכין לי פיקק. וואי חברים, זה מרגש לחזור למיינקראפט ככה. ככה שמלא זמן לא פינק אותו. נתתי גם איירון עכשיו. זומבי מעצבן, תמות, יופי. מה מצאת איירון? תשמור לי גם קצת. עכשיו זה כל אחד מעצמו. מה כל אחד מעצמו? זה לא ביחד. איך השרת תהיה מעניין? גם השרת שעבר היה כל אחד לעצמו. מה אתה מעדיף? עכשיו גם אני... תדעו אם שחקנים ורצו להצטרף אלינו ולגור גם איתנו יהיה אפשר, רק פשוט אנחנו לא עושים כל אחד לעצמו. כאילו, כדי שיהיה מעניין. אני די מסודר עם כאלה. אין פה אפילו... זה הבמבוקים הענק. מצאתי את הבמבוק. זה הבמבוק. זה
זה במבוק. נצטרך איפשהו להתמקם בזמן הקרוב. כי בינתיים היה מטורני יותר פחות, גם מבחינת חומרים. מבחינת חומרים אני לא מסודר בכלל. מה איתכם חברים? היה חסר לאוכל, ותזכרו להצטרף. להשארת? ויש מלא דברים. אין לי מה לומר, כאילו אם תצטרפו כל הכבוד לכם. טוב, אז אנחנו נחזור לך מתי שכל הכלים שלנו יהיו מוכנים והכל יהיה מוכן. טוב חברים, נחזור. טוב חברים, אז חזרנו. ודי השגנו כלים והכל. יש לי גם הרבה איירון. איתמר. דבר. טוב, זה השטח שלנו. ועכשיו בקרוב יצטרפו אלינו עוד אנשים, הם כבר יודעים שהם אמורים לטרף, אבל פשוט הם לא כל כך יכלו. אז בואו נתחיל לבנות בית, נגדר את המקומות, הכל. איתמר צודק, ובפרק השני אני עוד אספר לכם מה הכל. וזה רק הפרק הראשון, כן? כן. הולכת להיות גם עלילה מטורפת, ואם מי שרואה את זה, הוא יכול להצטרף. מיינקראפט בקורי פרוץ, זה לא באמת משנה. אנחנו עם פרוץ, וכולם יכולים להצטרף. ויש חוקים, וכל אחד יכול, זה לא שרת אנרכיה. שרת מעולה, אז אתם קומצת. אבל כן, אל תעשו פקודות שמזיקות. כן, ויהיה דרגות, דרגת כזה, דרגה כזה, דרגה כזאתי. אולי, אנחנו לא יודעים, אולי. מנסים בינתיים לעשות מה שאנחנו יכולים. הנה, אפשר לקנות ממך סטקי עצים? כמה סטקים של עצים? לא, אני לא יכול, רק התחלנו את השרת. לא, אבל בסדר, מה, נתנתי לך אפשרות להיות עשיר, מיליונר. יש לי כמה נראה לי איזה 20,000. אין לי סיכוי שיש לך 20,000. שמע, לא 20,000, 10. כי כל איירון אחד שווה 250. נו, ויש לי 30 איירון. נו, זה מלא. נשים לי 2 מיטות. תשתול עצים, כי יש לנו פה חוסר. כן, נראה לי ש... נאבד לי לגמרי התנור. יופי, הנה אתה תנורי. כבר התחלת לבנות? כן. מה ברור? הבאתי גם לך מיטה. הבאתי לך מיטה. ככה. אבל יש לי מספיק למיטה. הבאתי לך מתנה עליי. אוקיי. טוב, אני צריך להתחיל לבנות את העסק שלי. אני עושה עסק? ממש לא. לא. לא עשינו עסק. אנחנו חייבים לגדל עצים כי מצבנו לא כל כך טוב. אני כל עץ שאני רואה, אני הולך לשתול אותו. גידלתי איזה 3 עצים. אני אלך לתנור. אני חושבת התחדשות. בואו ניקח סטאק של עצים ונראה מה אנחנו בונים. טוב חברים, אני אקח איזה כמה סטאקים. יש לי טיפה עצים, אני במחסום, זה לא טוב. איך הם גדלו כל כך מהר אבל העצים? זאת השאלה. אוי, גשם. פלופ, נגמר הגשם. כן, פה זה טיפה בעייתי, לפעמים בשרת יש באגים שיכולים דברים להסתיים מאוד מהר, אבל יש דברים שיכולים גם להיות לך איזה חצי שעה של סופה.
מה חדשה של סופה? זה 3 ימים. זה מטורף. זה יכול לקרות, גם אם ישנים לפעמים זה לא עובר, אבל זה מסתדר. פשוט צריכים לכתוב בצ'אט, ואם אתם אומרים שזה קורה, פשוט כותבים בצ'אט ואנחנו נסדר את זה. כמו עכשיו זה היה אמור להיות עכשיו חצי שעה של סופה, וזה מטורף חצי שעה, אז תדענו את זה. חכו רגע חברים.